לחלק הבא של הערב קראנו בשם גלגולו של רעיון. את גלגולו של הרעיון המבריק שקוראים לו מכון מופת יציגו לנו שתיים. דוקטור שרה זיו ודוקטור מיכל גולן. אני מתכבדת להזמין דוקטור שרה זיו להצגת החלק הראשון מרעיון להקמה. דוקטור שרה זיו מנהלת ראשונה של מכון מופת בשנים 1983-1993, ראש האגף להכשרת מורים בשנים 1993-2007, וראש הערוץ הבינלאומי במכון מופת החל מ-2007 ומכהנת גם היום, והיא זו שזכתה גם בפרס מפעל חיים בהכשרת מורים בכנס הבינלאומי 2013. בבקשה. אז קודם כל צריך לעשות שחיינו, אנחנו 30 שנה כמו שעוזי אמר בסטטיסטיקה, ועדיין אנחנו פה בועטים, שמחים ועושים. לא יודעת למה בחרנו במנורה, יש בה גלגלי שיניים, מי שלא רואה את זה שם, אבל אני חושבת שהמכון הזה הוא בבחינת במידה רבה אור לגויים, וזה התחיל כאור לגויים המקומיים בהכשרת מורים, וברוח נבואה, גם היום, לפחות ממה שאני עושה, גם אור לגויים מחוץ למדינת ישראל. הקטע שלי היום, כמו שנאמר כאן, בגלגולו של רעיון, זה שם של מושב שהיה בכנס הבינלאומי הראשון, שרצינו להציג לאורחי חו"ל את גלגולו של רעיון, הכנס הבינלאומי הראשון היה ב-93, זאת אומרת 10 שנים למכון מופת, נכון, יחד עם וינגייט ומכללת לוינסקי, הצירוף הזה היה כאן. עליי מותר היום להתייחס בעיקר ל10 השנים הראשונות, שבו הם גם שמה שכיהנתי כמנהלת המכון. אבל אני רוצה לומר שגלגולו של הרעיון הוא במידה רבה גם גלגול האישי. 10 השנים כמנהלת מכון מופת. 10 השנים, 15 השנה כמנהלת האגף, אחראית ישירה למכון, ואיך אמרו כמה מאוהביי, דואגת לו יותר משהו אולי גם לאחרים. מפקחת ישירה מעורבת עד הדבר האחרון במדיניות, ובעשייה, בשמחה וברצון כל השנים הללו. וכיום, 7 שנים בערוץ הבינלאומי. כלומר, 30 השנה האחרונות בכל התפקידים, מופת היה תמיד קיים בעשייה שלי האישית. כשבאתי ורציתי, ביקשו ממני, וכמובן שאני הסכמתי לעלות ולדבר על השנים האלה הראשונות, שאלתי איך מציגים כזה דבר? איך מציגים רעיון לביצוע? מה אומרים? עשינו, אמרנו, קשה. איך משכנעים אנשים שבעצם חשוב התוצר, אבל מה שחשוב יותר זה הדרך והמאמץ וליכוד השורות בין האנשים? כי לבד אתה לא יכול לעשות שום דבר. עם כל מה שיש בך, לא תעשה שום דבר. אם אתה לא תיצור את אותה קבוצה המעולה ביותר שאתה או עומד מלפניה או עומד מאחוריה, אבל היא תמיד איתך. כמורה להיסטוריה בחרתי בדרך ביניים. אני אומרת שמה שאנשים זוכרים הם בעיקר סיפורים ואנקדוטות וקצת סלוגנים של חזון אולי, אבל יש כל כך הרבה שמאוד קשה לצמצת את זה, מאוד קשה לחבר את זה. אם אני אעבור שולחן שולחן על כל בן אדם, אני יכולה להגיד מה הוא עשה באותם 10 שנים, אני לא יכולה לספר את כל הדברים האלה ביחד. זה היה סביב המדורה בימי הפלמ"ח, עד אור הבוקר אולי היינו גומרים את הדברים האלה. רק נכנסתי למסדרון, אז הוא אמר לי, את זוכרת את המכונית שנסענו לכאן, ואת הארגז שסחבנו לשם, ואת הדיבור שעשינו פה? אני לא יכולתי את הכל להכניס, גם לא את כל השמות. אבל זה מניסיון לבנות איזשהו מארג סיפורי ואחר. אבל אם יינתן זמן והמארגנים יסכימו ואחרים ירצו לספר קצת משהו על איזה אנקדוטה שלהם, זה תלוי בהם, לא בי. אני לא יכולה
להחליט על זה, אבל יש לנו שנה שלמה של חגיגות, אולי גם הדברים האלה יימשכו. מה? עכשיו, דבר נוסף, אני שומעת את האנשים מדברים, שומעת את עצמי מדברת, רואה את הכתובות בתצוגה שישנה למעלה, ביטויים שאנחנו משתמשים בהם היום, מורי מורים, התפתחות פרופסיונלית, פרופסיה, ובכלל ידע בדיוק מה זה, ובכלל זה לא היה קיים בסלנג. כלומר, כשאנחנו משתמשים בזה היום, אנחנו עושים מה שאנחנו קוראים בלשון השלכה, עם חטא, לא השלכה זורקים. השלכה, אני שולח לעבר קונספציות ומילים וביטויים שאני היום חי אותם. אז גם אני אשתמש בהם, כי זה מה שקיים. אבל זה, כל זה לא היה קיים. אפילו סילבוס לא ידענו בדיוק מה זה, ובטח מה זה מורה מורים, שגם היום זה מונח שנוי במחלוקת. אז זה מבחינת מבוא. ניסיתי גם לאסוף, לא רק סיפורים, אלא קצת מסמכים, קצת לרענן את השמחה, ולעשות את זה קצת יותר היסטורי. קודם כל, כמו שמישהו כבר אמר, צריך להיות, לימד אותי פרופסור זילברשטיין בתואר השני בתכנון לימודים, קודם כל צריך להיות צורך, צריך להיות אי שביעות רצון, צריך להרגיש שמשהו לא בסדר כדי לעלות על הדרך. זה לא אומר שנצליח, אבל זה לפחות צריך להיות במעגל הקיברנטי שהוא היה מצייר, אחת הנקודות האלה הייתה הנקודה המרכזית. עכשיו, העלאת צורך או הרגשה כזאת היא תמיד שילוב של אדם או בני אדם כאינדיבידואלים, כארגון וכמערכת. שתי אנקדוטות. הייתי סטודנטית של משה באוניברסיטה, עוזרת מחקר שלו בשלב מסוים, יחד עם נעמה באותם ימים באוניברסיטה. נעמה הייתה מדריכה שלי לתואר שני, ובאה גברת נעמי מדרשי, שכבר באותו זמן קשרה את משה ללוינסקי יחד עם רוחלי, אביבה כרמל, חנה... לא גורדון, חנה יואלי, יחד לכתוב מודולים להכשרת מורים. המודולים שאחר כך הופיעו באוגדן המאוד מפורסם שהיה. אז נעמי מדרשי הכירה אותי, כי אני באתי ככותב פרוטוקולים של משה. ואז היא אומרת לי, בואי תהיי מדריכה פדגוגית במכללת לוינסקי, מסלול בית הספר היסודי. אני מורה בתיכון. אתם יודעים איך בחרו את האנשים? גם מדרשי אמרה, בואי, את יכולה להתאים. שנת 83 אני סיימתי את הלימודים ואני סירבתי. אמרתי לה, נעמי, בקושי יש לי רישיון ללמד בתיכון, אף אחד לא הכשיר אותי ללמד מורים להיות מורים. אני לא באה. חזרתי לתיכון בתנאים יותר קשים, משרה יותר גדולה, שכר יותר נמוך. אוקיי. אחרי שנה היא מנדנדת מחדש, תבואי. אומרת נימוק מאוד מעניין. אף אחד לא הכשיר אותו להיות מורה. מורים. מי זה? את רוצה לדעת איך עושים? מהניסיון שלך? לכי תראי את איקס, אני לא אגיד שמות, מה הוא עושה, תעשי כמוהו, או תעשי אחרת ממנו. ככה עושים מורה מורים. הדרך השולייתית הפשוטה ביותר שהייתה. אוקיי, אני אמרתי משהו לא בסדר. הסכמתי, באתי. אבל משהו לא בסדר. צריך כאן איזושהי הכשרה, צריך משהו בשביל לדעת מה עושים בסיפור הזה. במקביל לזה, אני נוסעת עם משה לאורנים, יחד עם דוב אייזן, דוקטור שלהב, גומרים את השיחה שם, אני באותו תפקיד עדיין של כותב פרוטוקולים, ומשה יש לו את הרעיון שבכל מכללה צריכה להיות מעבדה לתוכניות לימודים. יש את זה היום בלוינסקי ובאורנים או במקום אחר. לא יכול לצאת מורה לשטח אם לא ראה את כל חומרי הלמידה שיש בתחום ועושה משהו. ואתם יודעים, משה היה נודניק ועקשן, והוא לחם על הרעיון הזה. וכשאנחנו הולכים בשביל באורנים לכיוון המכונית, אני מאחור והם מלפנים, עולה הרעיון, נקים גם משהו למורי המורים, מעבדה לתוכניות לימודים. משהו מהסוג הזה בסלנג של תכנון לימודים, כי זה היה התחום של משה, של מרים, של אחרים, של נעמה, האנשים האלה היו. אוקיי? דוב אייזן הרגיש בצורך לשפר את הנושא של הכשרת המורים ומורי המורים. כלומר, הפתח היה ונולדה הזדמנות. הזדמנות לעשות את הדברים.
אם אנחנו מסתכלים, אני תכף אגיע המערכת כולה לשקף הבא, איתור הדרכים לענות לצורך זה מילה לא נכונה. איתור כולל גם יצירה, כי לא היו שום דרכים לענות לצורך, אלא להמציא אותם. איך נענים לצורך הזה להכשיר מורה מורים? אין פקולטה באוניברסיטה, אין מחקר, כמו שמרים כתבה באחד מדפים, על הכשרת מורים בישראל ומורים מורים בוודאי שלא. מה עושים? מאיפה לוקחים את החומר לעשות את זה? ואז באה כאן פעולה של המערכת. דוב אייזן מוציא, ואני אגיד את השמות, לדוב אייזן מנהל הגף, כמו שאמרת, הגף בלי א', ה', ג', פ', הגף. תמיד היו אומרים זה טעות. לא, זה לא טעות. הגף להכשרת עובדי הוראה, חתום אליעזר שמואלי, מה מקימים, אני אקריא לכם, אני הבאתי רק שתראו את המסמך, זה תלוי בחדרה של מיכל, מקימים מכון לתכנון לימודים. מי יודע בדיוק את המונח תכנון לימודים, מה הוא כולל, מה זה מכון, מה הוא עושה. אוקיי, המערכת מתגייסת כולה, באופק ישנו שוקה כראש המנהל, שטמפר מי שלא הכיר אותו, כמישהו שנתן לזה מעמד חוקי, רוטשילד שקצת הציג מלגות שאפשר יהיה לחלק לאנשים במכללות שיבואו, הם כבר גמרו את 12 השעות של ההשתלמות ואסור היה לקבל עוד שעות, אז קיבלו עוד שעות. זאת אומרת, היה צריך מאבק של מערכת כדי לבנות משהו. מה שאני מנסה לומר אם כך, מערכת, זה לא לעשות לבד. השילוב הזה כאן בא יחד עם מכללת לוינסקי. כמובן שהמערכת פנתה לא שר הזיב לדוקטור אברהם רוחלי, מנהל מכללת לוינסקי. מנהל שנענה לכל דבר במערכת, מאוד ברצון, מאוד בשמחה, לארח את המכון שנולד. אבל האכסניה שלו הייתה קטנה, אנחנו התחלנו בבן יהודה עם המודולים, אבל הגענו ללוינסקי. הם יותר בחלקן, ושום מורה לא היה חייב להיות אקדמאי. זו סיטואציה אחרת לחלוטין. ובכל אופן, מהו מערך הקשרים? כלומר, מעבר לפרט קיים גם המוסד. הלאה. רשימה אחרת הייתה, מי שלח חומרים למעבדה? הם לא רצו לשלוח. מי שלח? אז יש שיטה. קודם כל, תראו מה הגיע. תוכלו להשתמש. אבל תסתכל גם שאתה המוסד שלא שלח כלום. תסתכל גם הלאה. אוקיי, נעבור הלאה. זה היה הדף של הכריכה והלוגו. ועל הלוגו הזה יבוא תכף סיפור. אבל אם אתם מסתכלים כאן על הלוגו, בתוך החוברת היה כל מה שתיארתי קודם בדפים. תעברי. הנה למשל מה המטרות של המעבדה, איזה אוספים יש, מה הגיע אל המעבדה עצמה. בהמשך של אותם דפים הופיעו גם דברים אחרים שהתפתחו באותו מכון. ימי עיון, סדנאות, מפגשים. כי מה קרה? יש לנו חומרים ואף אחד לא בא. גם היום זה עוד קורה. יש, לא במופת, בכל מקום. ואז חיה ואני החלטנו לעשות תערוכה. בקומה השלישית, בחשיכה, עם קצת זרקורים, כדי שלא יראו שהקופסאות לא כל כך מלאות, ואין כל כך מה להציג, והתערוכה התקיימה, הייתה פצצה. מצד שני, באו גם מכללות, אני אסתכל מגורדון, מרנינה אלוויץ, דסי ולאה, שכחתי את שם המשפחה שלה עכשיו, עם עצמה, תלו פלקטים מבריסטול לתערוכה בלשון העברית, לכבוד יום עיון, שכשנכנס האדם ה-20, הייתי מאושרת. בואו 20 אנשים. זה היה מאבק בלתי פוסק, אבל אמרה רבקה לי, הזכירה לי, באוטו שלי נסענו, הגעתי למכללת שיים שלא קיימת, המנהל שראל, מרכז ההדרכה יהודה ארליך, אחת המדריכות הפדגוגית רבקה רייכנברג, ואני באה עם ארגז. וכך נסענו. באתי לאורנים. אני יושבת עם נועה צמחי, עם חווה שמיר. עשו מרכז למידה נהדר, גמרו אותו, גלגלו וזרקו לו פינה. אמרתי, למה לא תיעדתם כלום? למה אתם לא שמים פה? היינו נוסעים להביא
מבקשים לשלוח, המלחמה הייתה ענקית. וחלק מזה גם לא צריך היום, התנאים השתנו, אבל זה יצר איזה אימפקט שכמוהו לא היו רבים. כן, הגענו לסוף העשר שנים, עברנו למכון מופת. מכון מופת, מחקר ופיתוח תוכניות בהכשרת מורים. זה גם מצוינות, ומופת זה גם נס. אבל הנס הזה הייתה הרבה עבודה כדי שהוא יצליח. הלאה. היום יש תרשימי זרימה למיניהם. זה היה תרשים זרימה בחוברת הזאת שהראיתי לכם עכשיו. תסתכלו, המעבדה היא כבר מרכיב. כי אנשים, ראינו פתאום שבאמת יש צורך ללמוד, ימי עיון, סדנאות. אוקיי, איך נולדו למשל סדנאות? מישהו בא ליום עיון ואומר, כמו שאומרים היום, הרצאה אחרי הרצאה אחרי הרצאה, אין זמן לשאול. אני רוצה משהו ללמוד באופן יסודי. מה אתה רוצה באופן יסודי? תבוא לסדנה. הקמנו סדנה, הוא בא לסדנה. אוקיי. התחילו לצאת פרסומים של המדורים השונים. צוותי פיתוח, באנו למקום ואנשים יש להם ניסיון, אמרנו, למה אתם לא תכתבו? אבל צריך להקים יחידה. אני הייתי היחידה באותו זמן. היחידה, היחידה. 80% הלך למגירה. אבל סמינר הקיבוצים הרים את הדגל ויצאו סדרת החוברות הוורודות. לא זוכרת אם מישהו זוכר, להיות תלמיד. זוכרת? אוקיי, להיות תלמיד. צוותי הפיתוח עם הספרים הקטנים, הרבה נגנז. מה אני רואה פה? סדנאות לא ניקח, מחקר. הוקמה ועדת מחקר, 10 אנשים עם הצעה אחת או שתיים. זזובסקי כחווה בהצעות, רות זזובסקי. אני כבר מסיימת. היא כחווה בהצעות, אבל כל הוועדה תקנה את כל ההצעה שרק הגיעה. הפורומים, בעלי תפקידים שיבואו ויחד יבנו דברים. הפורום שהכי מהר באו אליו היה קשרי חוץ, חשבו שמחלקים נסיעות. הלאה. אני מורידה לכם הרבה סיפורים כי הם עושים לי עם הדגל. הפורומים, זה למשל פורום מרכזי הדרכה, אחת הדוגמאות על מה הוא עבד. שאלון עובד הוראה, מי שמכיר את זה. הלאה. דפים כבמה שיפרסמו, אבל היה גם למשל מאמר מאוד יפה של לם, ממנו למדנו מאוד מקומות, מה בין רפואה להוראה. דפים 6, מאמר מאוד יפה, אני מציעה לכם לקרוא אותו, כי למדנו לא רק מהקהיליה, ולא רק הקהיליה בנתה, אלא גם אוגדות ופרופסיות אחרות. הלאה, הנה המאמר של לם. חושבים שזה היה קל, זה היה ניסיון ותהייה יותר מקל. הלאה. אנחנו בעצם בנינו, עם כאן הפעילויות וכאן התוצאות היום, אנחנו קפצנו מדבר לדבר בשורה הראשונה אולי. הלאה. מה אומרת הקונספציה? נפלו החיצים פה בדרך או שזה לא עולה לך? הלאה. מפרטים העוסקים בהכשרת מורים לקהילה מקצועית של מורי מורים, מידע, כלים וחומרים מבוססים על ניסיון אישי וסובייקטיבי לידע כללי העומד לרשות הכלל. ואחרון, תעברי לזה. זה סיפור בפני עצמו. תורי, את יכולה לחזור רגע אחורה? הלוגו המפורסם. ויכוח בלתי פוסק, ומצאתי מכתב של משה זילברשטיין, שכותב, לאה שלום, זה היה לשנות ה-20 של מכון מופת. אלה הפרסומים הראשונים של מכון מופת מלפני 20 שנה. הפעילות של הצוות, תשאלי את שרה על הוויכוח. האם האבנים נופלות? האם האבנים קמות? האם יחידות מודולריות? האם זה נפילת החומה או קום החומה? ויכוח בלתי פוסק. וקצת תמונות, ובזה סיימנו. הנה משה. יש גם משה. למשל דוגמה של תערוכה כבר במכון מופת, כנס שהיה. הנה יושבים ביום עיון בצריפים, משתספים בשמש בחוץ, מעבדת המחשבים והקורס הראשון של 26 מחשבים, חוברות
דברים לצוגה. נכון, תערוכה ראשונה, הנה הצריפים והשביל. והנה מרים, משה, אני בלצ'ינסקי, יושב ראש ועד מנהל באיזשהו שלב. גמר? ותודה לכל מי שעשו במלאכה. אני לא אפרט את שמות כולם כי הם רבים. אני רוצה להגיד תודה מיוחדת ללאה שגריר ולמיכל מנהלות מכון מופת, שיחד ממשיכות להרים. היא המשיכה ואת אחריה את המפעל הזה, ואני מקווה, איך אומרים, שימשיך בהצלחתו.
שלי עם המכון. מה המכון? חדרון בקומה השלישית, חוכלי כבר לא זוכר אולי, עם מדפי מתכת שהיו פעם עם עמודים ריקים מכל. שרה זיו בשתי שעות משרה, מזכירה עוד לא הייתה, ובקיצר יש מכון. אני לא אכנס לפרטים של העניין הזה כאן, משם ירדנו לספרייה. רוחלי הצליח לחופף את הספרנים וגזר להם חלק מהספרייה לכבוד מכון מופת. זה היה השלב השני. והשלב השלישי, הקמנו התנחלות. בנינו מבנים יבילים בחוץ, שבסופו של דבר עיריית תל אביב כפתה להוריד אותם. נכון לאה? אז היה לנו כבר שלושה שלבים, הכל בשלבים האלה. זה כמעט בסוף הורידו את הצריפים. כלומר, הייתה התנחלות מהסוג הזה שהלכה והתפתחה בעניין הזה של לוינסקי, וצוות של לוינסקי שמאוד נערך, חוץ מנעמי ורוחלי, הייתה דינה שמר שעבדה איתי הרבה מאוד, נעמי ארנון שעבדה איתי הרבה מאוד, חנה גורדון שנהגה לצחוק, ותכף תבינו גם למה, אני אגיע גם אליה, אבל המערכת הזאת תפקדה מאוד יפה, האגף, המנהל, המכללה, ואני באמצע בתוך השמחה הזאת. אם אנחנו עוזבים אותם, מה קם? בתוך המכון לתכנון לימודים, קמה המעבדה לתוכניות לימודים, כדבריו של משה, כי מכון לא היה ברור מה הוא עושה, מה עושים בו. אני צילמתי לכם מהפרסומים הראשונים של המכון את הדפים שכתבתי, התפסתי ושלחתי. בדפים בסטנסיל מחובר בסיכות. מסופר פה מה המטרה. להקים מרכז משאבים. מרכז מידע יש לנו היום, מרכז כזה יש לנו היום, מרכז משאבים. למי זה נועד? מה שכתוב בצהוב, תוכלו רק לקרוא. לאנשי המכללות ולמוסדות. כלומר, מראש הונח הבסיס שזה לפרט ולמערכת. הבסיס. מבלי, ויש משפט פה שאומר, אחת המכשלות הייתה לפגוע באוטונומיה של המכללות. כתוב עוד בדף הזה שיצא באחת השנים הראשונות של המכון. אבל מה זה מהוועדה המרכזית למכללות? ידידינו, הזכור לטוב שבח עדן, התמנה כיושב ראש ועדת ההיגוי למעבדה המרכזית. ובא שלהב, נוב אייזן, שרה זיו, ומתחילים לבנות קונספציה. מה שכבר בעיקרון הוא איסוף מידע, שיתוף במידע, ותכף תראו כיצד. הלאה. פרסום אחר מאותה חוברת הם הקטלוגים. מה עושים עם הקטלוגים האלה? אוספים חומר, וגם פה שני סיפורים. מה היה החומר הראשון שהגיע? מי שזוכר מהילדים שבינינו את המרכזייה הפדגוגית של רבקה מורדוך בצ'רניחובסקי 17, אני זוכר זה בעל פה, בתל אביב. מעבירים את המרכזייה לפה. מה העבירו? כמה ארגזים מאובקים, ובתוכם סילבוסים ישנים, שכולם הלכו לארכיון לחינוך ציוני באוניברסיטת תל אביב אצל נאוה אייזן. לא נשאר מזה כלום, כי לא היה שם כלום. עכשיו איך אוספים? היה צריך להתחיל לאסוף. לאסוף ולבנות מיון. אם תסתכלו, יש פה בסיס מה כולל מאגר מידע, חומרי למידה, סילבוסים, דרכי הוראה. היה גם עבודות סטודנטים ומבחנים וזה וזה, חלק מהם נפלו, לא היה חומר, לא היה כלום. אבל איך מקטלגים? אני ספרן, כמו שמישהו אמר פה, אני גם לא איש מרכז תקשורת. איך מקטלגים? באה ראיה אגם, שיושבת שם בקצה ואמרה, שרה בואי נמציא שיטה, לפי צבעים. תוכניות לימודים היו בצהוב, חומרי למידה היו באדום, עבודות סטודנטים היו בתיקים כחולים, היה צבע יוצא מן הכלל. ונבנו גם הקטלוגים. מי שלא ראה את ידידינו הרב יעקב שרנסקי, יעקב קראו לו, לא? בנימין. בנימין שרנסקי הולך בראש, כי החרדים לא יכולו להיכנס, ומאחוריו צועדות בנות בית יעקב תל אביב,
הוא קורא את החומר ואומר להם מה מותר ומה אסור לקחת לבית יעקב. זה היה סיפור בפני עצמו מאוד מאוד יפה כשבאו. אבל פה אני יכולה להגיד, הוא בא, אבל האם באמת באו? אני יכולה להגיד שזה לא היה הצלחה כל כך גדולה. הקמנו ועדה לכתוב סילבוסים. משה, שבח עדן ואחרים. מה צריך להיות בסילבוס של מורה במכללה? היום זה נראה מאוד ברור. לא ברור בכלל. נכתב סילבוס מה צריך להיות. אבל מכאן התקדמנו הלאה. מה הקונספציה של מוסד כזה מול מכללות? אתה מקים מרכזי? מרכזי למי? ואז התחלנו לגבש קונספציה של תהליכי זרימה מהמוסד אל המכללה, מהמעבדה אל המוסד. ותחשבו שיש מסביב זה, אתם רואים שיותר מדי מכללות, לא חשוב. שימו 26 מכללות סביב הסיבוב הזה. רובן אז סמינרים, לא מכללות, לא אקדמיים. כשאני נכנסתי, היו 8 מכללות.